הוא בחר לו לשתול בנו חלק אלוקה ממעלה ממש. הוא בא ואומר, השנה נתתי לך משאבים להנהיג איתי את העולם, האם את השתמשת בהם? ומה אני יכול לתת לך שנה הבאה כדי שנגדיל את השותפות שלנו יחד? ופתאום את מבינה שאני לא צריכה כסף בשביל עצמי, זה לא הכסף שאני נשלחתי בידי המלך לעשות איזושהי משימה, אז אני צריכה להיות בריאה, אז אני צריכה כסף, אז אני צריכה לגדול, אז אני צריכה לצמוח. ופתאום אני ראויה לזה, אני לא ראויה לזה, מגיע לי, לא מגיע לי, זה לא הסיפור. אני פשוט שליחה, אני חלק מצוות מטורף, שבאתי לעשות משהו. כאילו וואו, זה מגדיל אותי. זה כאילו עברתי משבר, כי עברתי השתלמות, עברתי את הכאב הזה, כי הייתי צריכה להבין משהו, כי הייתי צריכה להגדיל את היכולת החלש שלי. אם אני תופסת את עצמי כשותפה של בורא עולם, מה זה עושה לתפילות שלי, ליום שלי? התמודדויות הקטנות שלי. הרבי מלובביץ' בחר בכל חסיד שלו להיות שליח, ולא סתם, כי כשאנחנו שליחים, אנחנו עם הרבה יותר כוחות. איפה זה נוגע בכם?